הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי כבר את כל פילי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. את הגליל והגרביל והזמליל והחליל, את כל כולם אספוג בנשמתי, מהצפון אל הקדרון, לרמת עקרון והשרון, כולם נצורים בתוך ליבי. שלום לך ארץ נדרת, עבדך קל שורק לך שיר מזמור, גם אם לעיתים. למה אני שר את השיר הזה? חוויתי, ראיתי, טעמתי, אהבתי מהחיים האלו, הבנתי. ועכשיו, אחרי שמצינו את התפריט והבנו את שנת המבוא של מה יש כאן בעולם הזה, והתפריט ברור, עכשיו אני בשל להזמין. אני יודע מה אני רוצה, מה אני מחפש, מה כן, מה לא. ולא יוסיף מילים. תודה. תודה על הטבע. תודה על החיים. תודה על השקט. תודה על אלוהים. תודה על אמא ועל אבא. ועל כל הילדים. כנראה שאני אמשיך לכתוב שירים. להחיות את החיים. כמו שיר ברוח. Amen.